חדש מרבה. בעלמא דברה קיראותי וימליך מלכותי ויצמח פוקני ויקרב משיחי. מנוחה נכונה על כנפי כזוהר הרקיע מאירים ומזהירים לנשמת ראש ממשלת ישראל ושר הביטחון רב אלוף יצחק רבין בן נחמיה ורוזה. אתה מצטער, אתה מביא הצער, אין לי מה להביא הצער, אני לא עשיתי את זה, אבל... בכל מקרה, אין לי קשר לעניין הזה.